והדוברת השלישית והאחרונה במושב זה היא דוקטור לילך נתנאל. היא מלמדת במחלקה לספרות עם ישראל באוניברסיטת בר אילן. בין ספריה שניאור מן החיים והמוות, מונוגרפיה ספרותית על יצירת זלמן שניאור בעברית וביידיש, והספר הבריש שרייב קולטור אין אירופה, מסע על תרבות הכתיבה היהודית אירופאית, שיצא בגרמנית בהוצאת מכון שמעון דובנוב בלייפציג. היא עכשיו כותבת על דוד פרישמן והספרות העברית אירופאית. דוקטור נתנאל, בבקשה. תודה. אחר צהריים טובים, שלום. אני יודעת שלא נהוג לספר חלומות על הפודיום הזה, ולא במסגרת האירוע הזה, אבל ברשותכם אני נזקקת לספר חלום שבאמת נחלם ימים ספורים אחרי שפרופסור הולצמן הזמנת אותי ליום העיון הזה. אני נזקקת לסיפור החלום, כיוון שהוא המוצא והדרך אל הדברים שלי היום. חלמתי שאני נותנת בחינת גמר בקורס תולדות הספרות העברית. וכפי שאנחנו נוהגים, אני ניגשת לכיתה באמצע הבחינה לברר אם יש סטודנטים שיש להם שאלות על הבחינה. ובין הסטודנטים הנבחנים אני מזהה את עמוס עוז, יושב רחון על מחברת וכותב תשובה. ואני בחלום נבהלתי, הרגשתי בושה, מה אני בוחנת את עוז בתולדות הספרות וכן הלאה. נמלטתי לחדר אחורי, אולי חדר המרצים, ובחדר הזה על אחד הכתלים, על אחד הקירות, היה קרח כחול של כל כתבי ברנר, מהסוג שאנחנו קוראים בהם בהוצאת הקיבוץ המיוחד, רק שבחלום שלי הקרח היה ענק, אולי בגובה 2 מטר, ואני כמו דלת פתחתי אותו, נכנסתי פנימה וסגרתי את הקרח של ברנר עליי. זה היה חלום שבאמת, שבאמת... צריך לספר על חלומות. עכשיו, כדרכם של אנשי המאה ה-20, אנחנו שואלים מה רוצה החלום להגיד. אז התשובה תחילה ברורה, קטן בגדול, הקרח, הספר הקטן הופך לדלת פנים בחוץ, בסדר, אבל חשבתי מעט ואני חושבת שהסיבוך העיקרי של החלום הזה, ואולי המשמעותי וממנו מתחילים הדברים שלי היום, הוא התנועה קדימה ואחורה, בזמן ובמקום. כלומר, בחלום, כן, ברנר קודם לעוז, ברנר המבוגר ועוז הצעיר ממנו. בהרחבה גם נושא הקורס שעליו בחנתי בחלום, תולדות הספרות העברית החדשה, כלומר, הסוגיה הזו של הרכבת הרצף ההיסטורי של הספרות ממוקדם למאוחר, ואני בחלום הלכתי לאחור, כלומר, ברחתי מעוז והתחבאתי אצל ברנר, כלומר, ברחתי, נמלטתי מפני הסופר, שהוא חי עדיין בזיכרון, כבזיכרון קרוב, ובאמת בחלום עדיין כותב, הוא רוכן אל הבחינה העת בידו, ונמלטתי לסופר המת, זה שכבר יש לו את המצבה של הסופרים, זה מהדורת כל כתבי. מדוע נמלטתי מעוז, מדוע מצאתי מפלט אצל ברנר, ועוד, וחשוב מזה, שאלתי את עצמי אחר כך את הדבר הפשוט ביותר, מדוע בחלום לא היה לי אינטרס להישאר בכיתה עם עוז, פשוט כדי לראות מה הוא כותב. כלומר, מה יכתוב עוז במבחן כזה. וברור לי שאילו בחלום הייתי נשארת וקוראת את המחברת, ברור לי שעוז היה כותב תשובה על ברנר. הייתי רוצה לכתוב, לקרוא את התשובה הזו. כאן התחילה להתאבות ההרצאה, ואז באמת פרופסור הולצמן שלחתי לך את הנושא. בין עוז לברנר יש הגד אחד משותף, שניהם הגו אותו במרחק של 100 שנה זה מזה, ההגד הוא המשפט, כל החשבון עוד לא נגמר. אז שני עיקרים לדברים שלי היום, אחד אני מבקשת לעמוד על פירושו של חשבון, בהגד הזה, להעיר על החשבון המוקדם והחשבון המאוחר
בספרות העברית והישראלית, ומה שונה, ויש שונה, בין חשבונם של ברנר ועוז. זה החלק הראשון של הדברים. החלק השני של הדברים הוא חלקו השני של ההיגד, לפירושו של עוד לא נגמר. זאת אומרת, מה ההתוויה כאן? מה המעבר הנרמז כאן? דבר שאיננו נגמר, דבר שאינו סוף, כלומר, כביכול אנחנו מצווים בסוף הזה לעבור מחשבון של סכום וסיכום לחשבון מעגלי, לולייני, אולי כזה המערב מוקדם במאוחר, אני לא יודעת. אז אני, זה מעניין שזה הרצאה על כל החשבון עוד לא נגמר, ואני חוששת מסופה של ההרצאה הזאת, איך אני אסיים אותה. טוב, אז חלקה הראשון של הדברים, לפירושו של חשבון. אז אמרנו, הגד משותף לברנר ולעוז, ברנר כותב את ההגד הזה בסיום של הרומן הארץ ישראלי שלו, מכאן ומכאן, משנת 1911, נזקקנו הרבה, הזכרנו הרבה את מכאן ומכאן, והזכרנו פעמים לא מעטות את הסיום הזה. בסיום הזה, כן, נמצא נהגה לראשונה, כל החשבון עוד לא נגמר, זה 1911 ברנר. והמשפט הזה נשמע שוב בהרצאה האחרונה שנשא עמוס עוז באוניברסיטת תל אביב בשנת 2018, כלומר כ-100 שנה אחרי עוז, ואני ברשותכם, נכון, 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 תודה, וברשותכם אני רוצה לקרוא את הסוף של מכאן ומכאן, ולאחר מכן אקרא כיצד עוז מתייחס אל הסוף הזה, בסדר? אז הסיום של מכאן ומכאן, לשונות אש נראו בתנור, והינדה הזקנה יצאה ונשאה כערבית, כאישה ערבייה, על ראשה את הפח עם עוגות הפיתות. הפח הזכיר ארוגת סומסום נאה נותנת תקווה. הייתה עוד תקווה כי גם הפת האמיתית, האמת האמיתית, כן? שתאפה אחר הצהריים ושתספיק אוכל לשבוע ימים, תעלה גם היא. ראשו של אמרם הקטן עדיין היה מונח בחיקו של אריה לפידות, ודבר מה עצוב, פשוט, מעורר חמלה, ויחד עם זה סודי, חשוב ויקר עד אין קץ, היה בדבקות זו. שרידי קוצים היו להם לשניהם על בגדיהם הפרומים ובראשיהם. אז קראה להם מופת הלחם לעזור לה, ויקומו שניהם ויעמדו. ואותו הסוד הגדול היה גם בקוציהם וגם בעמידתם. על משמרתם עמדו, על משמרת החיים עמדו הזקן והילד נעתרי הקוצים. החמה זרחה כמו לפני הגשם, ההוויה הייתה הוויית קוצים, כל החשבון עוד לא נגמר. עד כאן הסוף של מכאן ומכאן, ואת אותו מקטע טקסט בדיוק מצטט עוז בתחילת ההרצאה שלו משנת 2018, והוא פותח את ההרצאה כמה שורות אל תוכה בדברים הללו, כותב עוז, בכל פעם שאני חוזר אל השורות האחרונות של מכאן ומכאן של ברנר, עובר בי איזה רעד. ומפעם לפעם אני צריך לשאול את עצמי את השאלה, באמת החשבון עוד לא נגמר? כדי להציע כאן קריאה קצרה בהגד הזה, ראשית כל מוסכם עלינו לעבור משפת החלום, למציאות, וזה לא דבר של מה בכך, כיוון שידוע ששני הטקסטים שבהם הוא מופיע, החתימה של הרומן מכאן ומכאן וההרצאה האחרונה של עוז, שני הטקסטים הללו עוסקים בסוגיית הממשות. בעיקרו, על פניו, החשבון שמדובר בו הוא חשבונה של המציאות הישראלית, מלחמת הטריטוריות, הוויכוח על הריבונות, האלימות, האימה של האלימות הזו. מה שאני רוצה לטעון זה שמהותו והוראתו של החשבון הזה אינה
שווה בין ברנר לעוז, והיא השתנתה מאוד במאה השנים שחלפו בין הספרות העברית הטרום ריבונית שכתב ברנר לבין הספרות הישראלית שכתב עוז. מה שארצה לומר בחלקה הראשון של ההרצאה הוא פחות או יותר במשפט אחד זה. בלשונו של ברנר, החשבון בהיגד הזה הוא משוואה של צדק. החשבון הוא צדק. לא כך אצל עוז. אצל עוז, אני חושבת, אני מבינה, אצל עוז המאוחר, הצדק הפך להיות פרדיגמה מרוקנת ואפילו מסוכנת. אני מתחילה בברנר. אצל ברנר חשבון הוא צדק. הדבר מתגלה בבירור כאשר קוראים באמת את העברית המסוימת שבה נכתב מכאן ומכאן, ובעיקר שבה נכתב ההיגד הזה בתוך מכאן ומכאן, כל החשבון עוד לא נגמר, כיוון שכמו שאר הטקסטים של ברנר, גם המשפט הזה לא נכתב בעברית ישראלית חד לשונית, זו שאנחנו מדברים בה עכשיו, אלא שהוא נכתב במקרה הזה באופן ספציפי בעברית יידיש, לא מתכוונת לעברית בהגייה אשכנזית, אני מתכוונת לעברידיש. מן היידיש במובנו של החשבון אצל ברנר. כשברנר כותב בסוף מכאן ומכאן החשבון, כן, הוא כמובן שומע חשבן, כן, זה לא עברית, זה רכיב עברי בתוך יידיש, ומשם באה המשמעות. ביידיש אנחנו אומרים הרכנונג, חשבון, אבל אנחנו גם אומרים חשבון באמצעות עברית, החשבן, לפי חשבן, חוץ לחשבון, עד לחשבון, אלה הם רכיבי עברית בתוך יידיש, ואני סבורה שהמשמעות של המילה חשבון נתונה אצל ברנר בהקשריה ביידיש, למשל בהקשר של האמרה ביידיש, דר חשבן איז צדק, נור דוס גלט איז גשדיקט, חשבון זה צדק, רק הכסף מושחת. או באמרה נוספת ביידיש, היא סמוכה ככה לציר הערכים שאני מנסה לסרטט, אז מן לבט און חשבן, כשחיים בלי חשבון, אני הסתכלתי על חיים באר שישלים, שטארטמן און וידוי, בדיוק. כשחיים בלי חשבון זה כמו למות ללא וידוי. ואם לא הוכחנו עד עכשיו שהמילה חשבון אמורה אצל ברנר על עניין הצדק, הרי שאפשר גם להיעזר בתשתית המקראית של מכאן ומכאן. הצדק הוא ממהותו של החשבון שם, שהרי הפרשה שקורא הנכד, כן, הנכד של אריה לפידות, זה שאביו נרצח בארץ ישראל, עמרם. עמרם לומד בתלמוד תורה. ובסמוך לרצח הוא קורא בפרשת שופטים בספר דברים, ובתחילתה הפסוק צדק צדק תרדוף למען תחיה וירשת את הארץ. צדק הוא מהותו של החשבון במשפט הזה של ברנר. מכאן שבתחילת המאה ה-20 בארץ ישראל החשבון הוא חשבון אתי. ואילו חשבונו של עוז אחרי פחות מ-100 שנות ריבונות ישראלית מסוכסכת, חשבונו של עוז מועבר אל הציר הפוליטי. לגבי הסכסוך הישראלי-פלסטיני כותב עוז בספר המסות שלום לקנאים, אלה הן שתי מלחמות צודקות לחלוטין. הצדק הופך להיות פרדיגמה. או ברומן האחרון שלו, הבשורה על פי יהודה, כותב עמוס עוז, הצדק מותיר אחריו רק אדמה חרוכה. עוז מזכיר הרבה את המילה צדק בשלושת כתביו האחרונים, שהם באמת, ועוז אמר בעצמו, הם באמת הצוואה הרוחנית שלו מבחינה פוליטית, כן? השלום לקנאים, ספר המסות, הבשורה על פי יהודה, הרומן, ואותה הרצאה האחרונה שנקראת כל החשבון עוד לא נגמר. ציטוט אחרון מעוז כדי להראות את היחס המסוים שלו אל צדק, כן? ברומן הבשורה על פי יהודה, דבריה של עתליה, שהיא אלמנת מלחמה, מדובר על מלחמת 48, כך כותב עוז מפי עתליה,
שני העמים, אכולי שנאה ורעל, ושניהם יצאו מן המלחמה חדורי נקמה וצדק. נהרות שלמים של נקמה וצדק. ומרוב צדק, כותב עוז, כל הארץ מכוסה בתי כברות וזרועה הריסות של מאות כפרים עניים שהיו ונמחקו ואינם. אז השוני ואולי השבר, שהוא שבר אפיסטמולוגי והוא גם שבר מטאפיזי, השבר בין חשבונו של ברנר לחשבונו של עוז הוא השינוי בין החשבון האתי לחשבון הפוליטי, והשוני הזה הוא ביטוי לשני קצותיה של 100 השנים הראשונות של הספרות הארץ ישראלית והישראלית. כנגד משוואת הצדק שמענה את ברנר, מדבר עוז על השגרה שבאי הצדק. על כך הוא מדבר בהרצאה האחרונה, ועל כך הוא מדבר בשלום לקנאים, על השגרה שבאי הצדק. מדבר עוז באותה הרצאה על הפליטים שלא ישובו אל ביתם, ליפתה, על המתים שלא ישובו, ובשלום לקנאים הוא כותב משפט אחד שמעניין אותי באופן מיוחד בתוך ההיגיון של הדברים הללו. בתוך שלום לקנאים הוא כותב גם על על החשיבות, על ההכרח, כן, שבנכונות להתקיים לפעמים בתוך מצבים פתוחים שאינם מסתיימים בסגירת מעגל. הד לחלקה השני של ההרצאה שאני תכף מגיעה אליה, על מה שלא נגמר. אז דברים, מצבים פתוחים שאינם מסתיימים בסגירת מעגל או בהכרעה חד משמעית, כן? או ממשיך עוז בשלום לקנאים, יש לחיות עם שאלות ועם ברירות אשר ההכרעה ביניהן מסתתרת הרחק מעבר לערפילי האופק. לא בידינו, לא בדורנו, זה אני מוסיפה. אז שלושת הכתבים האחרונים של עוז, אמרתי, הם ברכת הפרידה שלו, עם הצוואה הרוחנית שלו, ואני רוצה להגיד עוד דבר, אני חושבת שהצוואה הרוחנית של עוז המאוחר, הכתבים האחרונים שלו, הם גם פרידה בנוסח שלום לקנאים, אבל הם לא רק פרידה מן הקנאים, אני חושבת שהם גם פרידה מאותן דמויות שמופיעות בסיפוריו של ברנר. דמויות כדוגמת אריה לפידות בדמותו של אדה גורדון, במכאן ומכאן, או להבדיל דמויות כמו יחזקאל חפץ בשכול וכישלון. כן? פרידה, עוז מצווה על פרידה מן התלושים ומן החלוצים האידיאולוגיים. פרידה מן הברנרים, פרידה מן הבערה, סליחה על משחק המילים, אבל זה מוכרח כאן, כן? מן הבערה, מן הקוצים ומן האש. אלה היו הדברים לגבי מהותו והוראותו של חשבון, בהיגד כל החשבון עוד לא נגמר, בין ברנר לבין עוז. ואני נאחזת בסיומת של הדברים שלי עכשיו, הפרידה של עוז מכל הברנרים, מן הבערות, מן הקוצים ומן האש, ואני מגיעה לחלקה השני של ההרצאה. נגמר או לא נגמר? מה פירושו של כל החשבון עוד לא נגמר? ולצורך כך, אני רוצה לשוב ולקרוא בתשומת לב באותו סיום של מכאן ומכאן, עם האש הבוערת שם, בתנור העצים. כי בעברית אפשר לעשות חשבון, כלומר לסכם, ואפשר גם לבוא חשבון עם, ובהשאלה, לבוא חשבון עם מישהו, כלומר לדרוש, לתבוע הסבר, לדרוש פיצוי, כן, וכן הלאה, ואני במחילה וברשותכם, אני רוצה לבוא חשבון עם ברנר, באמת, אחת ולתמיד, גם על הסוף של מכאן ומכאן, שתכף אסביר למה, וגם בכלל. תראו, יש בעיה עם הסיום במכאן ומכאן, שוודאי שמתם לב לזה. אני אזכיר את השתלשלות המאורעות, ואז אגיע לסצנה האחרונה של האש. במרכז הרומן, פרשת רצח. בנו הבכור של אריה לפידות, המורה הגיבן, שחשש מן הארץ, החשש התאמת לו. הוא נרצח בדרך, לא הרחק מן המושבה, על ידי פרש ערבי,
סביב הפרשה הזו נהרג חוט המעשה העיקרי של הרומן, הבן שנהרג, סליחה, הותיר אחריו בן, עמרם, נכדו של אריה לפידות, והוא גדל מעתה במושבה אצל סבו וסבתו, אריה והינדה לפידות. ומכאן סיומו של הרומן, הינדה עם עלות השחר קמה למכור את החלב, והיא חוזרת וניגשת לאפיית הפיתות. ואז היא שולחת את הסב, אריה לפידות, והנכד היתום, עמרם, ללקט קוצים. הם שווים מן השדה, פורקים מעליהם, כותב ברנר, המוני המוני קוצים ציבורים ציבורים, בתנור בוערת האש שמבעירים את הקוצים, וכאן מגיע הרומן לסיומו, כפי שקראתי, על משמרת החיים, עמדו הזקן והילד, נאתרי הקוצים, וכולי וכולי, כל החשבון עוד לא נגמר. אבל אני שואלת, כיצד זה שאפשר היה להבעיר את הקוצים? באמת אני שואלת, איך אפשר היה להבעיר את הקוצים אם בסוף מכאן ומכאן שלושה ימים ולילות יורדים גשמים? ברנר כותב, קלחו, קלחו הגשמים, וביום הרביעי לפנות ערב פסקו. רק כשמתבהרים השמיים, אז הינדה לפידות ניגשת לאפיית הלחם, וברנר ממשיך, כותב, בחוץ הייתה הוויה שטופת גשמים ומלאת ציפייה ללחם אפוי. בסביבה ההלכה הזו, אריה לפידות והנכד עמרם הולכים ללקט בסביבה, כותב ברנר, קוצים וברקנים, כמו גדעון השופט, שיסר בקוצים וברקנים את אנשי העיר סוכות שמסרבים לתת לחם לאנשיו. לא רק שירדו גשמים בשלושה ימים האחרונים לפני הסיומת הזאת, אלא גם שאני יודעת בוודאות שהרומן מכאן ומכאן מסתיים בחורף, כי אני יודעת איזו פרשה קרה הילד עמרם באותו זמן, זה גם כתוב בסוף, הוא קורא בפרשת משפטים שבספר שמות. חורף, נכון, אם במחתרת נכון. אז בחורף ארץ ישראלי, זה צריך להיות בחודש אדר קוראים, כן? הברקנים פורחים בתפרחת סגולה והם ירוקים ולא יבערו באש. עכשיו, אי אפשר לסיים את הדבר הזה. זאת אומרת, אני באה חשבון עם ברנר לא רק כי האש לא בוערת, אלא כי הכל בסופו של דבר לא מסתדר. אני אומרת את זה במובן הכי פשוט. דבר אחד קורה. אש התנור במושבה היא לא בוערת בספר מכאן ומכאן, היא בוערת בספר אחר. אני חושבת שהיא בוערת במטבח המכשפות של פאוסט, שאיתו נפתח הרומן הזה. סליחה שאני עושה תנועות חדות, אבל זה מתוך קריאה בסופר שעושה תנועות חדות. אני חושבת שאש התנור במושבה באמת לא בוערת בתנור העצים של הינדה לפידות, היא בוערת בספר אחר, במקום אחר, היא בוערת בתמונה מתוך הטרגדיה של גתה פאוסט, תמונה שנקראת בבית המכשפות או במטבח המכשפות, תלוי איזה תרגום עברי אנחנו קוראים, ועם התמונה הזאת באמת נפתח הרומן מכאן ומכאן. הרומן מכאן ומכאן נפתח באש הספרותית הזו. המספר עובד עצות, יושב בגן העירוני בקרקוב, וקורא בפאוסט, והוא קורא בדיוק את התמונה הזו. בלבוב, נכון. והוא בדיוק קורא את התמונה הזו. הוא קורא את התמונה שבה פאוסט מגיע אל מטבח המכשפות, ועל הקדרה, המתרגם הראשון לעברית של פאוסט כתב, בין תנור וקיריים, כן? מתבשל השיקוי שאמור לסבך את המוקדם במאוחר, כלומר להשיב לפאוסט את הנאורים שלו. זה שיקוי נאורים שאמור, כך פאוסט אומר, וכי הבליל בגדרה הדוחה יפחית 30 שנה מחיי, הוא אמור להפחית 30 שנה מחייו של פאוסט. אז מהי הירושה הספרותית הזו, המוזרה של הספרות העברית מבית מדרשו של ברנר, שכשמדליקים אש בספר אחד היא בוערת בספר אחר? מה הדרך? היכן זה נגמר? או במילים אחרות, ובאמת אני שואלת גם במובן הפוליטי, היכן זה בוער? כן?
זו מחוות האש של הרומן, כן? בין אש לאש, בין אש הקיריים של שיקוי הנאורים, לבין אש התנור של הלחם, שעליו כותב ברנר גם באותו רומן, הלחם שבלעדיו אין כל יכולת לחיות הלאה. כלומר, מוקדם ומאוחר נאורים וזקנה, אותו גלגול חרישי של המיתוס הפאוסטי, של הסיפור המקראי על הארץ, של דיני גאולת אדם, של הנס הישועי, של עטרת הקוצים, כן? כל החשבון עוד לא נגמר, כי העניין הוא מעגלי. אין לי זמן להראות לכם עד כמה המחווה הטקסטואלית של ברנר היא גם בעייתית באותה מידה. השם אמרם, אם אנחנו הולכים לזה כמדרש שם, מה אפשר לעשות עם זה, כן? וכן הלאה. העניין הוא מעגלי, אין מוצא ואין סוף. וכך כתוב אצל גתה באותה תמונה של מטבח המכשפות, Das ist die Welt, sie steigt und fällt und rollt beständig. בתרגום החדש של ניצה בן ארי, כזאת היא התבל, Das ist die Welt, כדור מתגלגל, עולה ויורד. זה עוד לא נגמר, זה פירושו של העניין. רוצה ברשותכם ברגע להקריא גם בתרגום של מאיר הלוי לטריס, קרוב יותר לברנר בזמן. זאת היא הארץ בהוד מתגלגלת. הגלגל של הארץ אצל ברנר סובב והולך. מילים אחרונות, כל החשבון לא ייגמר עד שלא יהיה פה סדר. וטוב שאין סדר, כי כשיהיה סדר, כשהתרוצצות הזאת תיפסק, כשמוקדם ומאוחר ייבדלו זה מזה, כשבקשת הצדק של ברנר תענה, לא יהיה יותר ברנר. או שיהיה, אבל אנחנו לא נזדקק בו. או לא. או שיהיה ברנר, אבל אנחנו לא נדע שוב לקרוא באלף בית הזה הפרוע, הבלתי מיושב, תרתי משמע, של העברית הספרותית. תודה. תודה רבה לשלושת המרצים, מרצות, על הדברים המעניינים. מעניין מה שמצאתי משותף לכל ההרצאות האלה, זה היה העניין שאי אפשר להפריד את הדיון בטקסטים שנכתבו בראשית המאה ה-20 מטקסטים שנכתבים בשנות ה-70 בתל אביב, במקרה הראשון, כן, מטקסטים שנאמרו בתל אביב בשנת 2018, ולא כל שכן מטקסטים שנכתבו בהיפוך ברוסיה במחצית השנייה של המאה ה-19, וכל העניין הזה של השיח הזה מצא פה ביטוי מעניין מאוד, ואגב, אחד מהנקודות המשותפות לכל ההרצאות האלה שמאוד עניינה אותי במיוחד בעניין הזה, היא העניין של הלשון ומקום הלשון והקריאה המשתנה, נגיד למשל ברבדים שונים של עברית שמאפשרים קריאה אחרת, שלא כל שכן על ההסתכלות על טקסטים של ברנר מעברית, כשהם בעצם משתמשים במונחים שהם עברית רוסית, נקרא לזה, שלקוחה מתוך שיח פוליטי, פילוסופי, ספרותי אחר, זהו אחר. יש מקום לשאלה אחת. בבקשה, פרופסור מירון. אבל רמקול, רמקול. בשיחה השלישית, שמוקמת בחלקה הגדול ממכתבים שכותב עובד עצות לדיאספורים, יש קטע ארוך שמתחיל, החשבון הברור הפשוט כמים המסוננים אשר אני שותה מן הכוס, החשבון האלמנטרי, יש ברור שכל העניין הזה, מה שנאמר כאן לא נוגע בצדק בכלל, אלא נוגע בסיכוי הציוני, וכך, או בסיכוי הלאומי היהודי לחזור לחיים שהיו קוראים להם נורמליים. הוא אומר שהחשבון הזה הוא גמר אותו, הוא ברור לו לגמרי שזה לא יכול לקרות. הוא שומר במקום אחר, מצד ההיגיון אין לעם ישראל עתיד. אחר כך הוא אומר שהחשבון הזה, האלמנטרי, יש לו ליבו רק מתחווה אחד, והוא החשבון האקזיסטנציאלי.
רוצה לענות? מיקרופון. במיקרופון. אז אני רוצה להשיב, אני מודה לך על, על ההערה הזו, אני באמת ציטטתי את, ועסקתי הרבה בהתכתבות, הכוונה שלך היא ההתכתבות בין דיאספורין איש הגלות, דוד דיאספורין, לבין עובד עצות. נכון שישנם שני מישורים לחשבון, כפי שאמרת, והדבר הוא מפורש בתוך הטקסט. יש את החשבון, נאמר, החשבון החיים הלאומיים, ויש את החשבון האקזיסטנציאליסטי, שהוא חשבון מטרים, והוא גם חשבון מעיין, כפי שאני מבינה מברנר, במובן שבו אנחנו שומעים אקזיסטנציאליזם כעיון ערך. אין ספק שזה נכון, אבל אני חושבת שאני ניסיתי להסביר שהשאלה של צדק היא שאלה שנשאלת אצל ברנר כשהוא עושה את החשבון הלאומי. זאת אומרת, השאלה של... לא, היא בהחלט... אני חושבת שיש, צריך להבדיל בין שני... ותמיד אנחנו מצווים להבדיל בין שני שיחים שברנר משוחח. מצד אחד הוא נמצא בתוך מחשבה פרוגרסיבית של מה ניתן לעשות, לאיזה יעד ניתן להגר, והשאלות של ממשות פוליטית שהוא שותף מלא בהן והוא תורם להן והוא מחזיק דעה. ומצד שני יש את ברנר האחר, ברנר של הצל, כן? ברנר שיותר מתאים לרזי לילה אצל ביאליק, ברנר שאנחנו יכולים לקרוא לו אקזיסטנציאליסטי, או ברנר המעיין, או ברנר החרדתי, או ברנר הדיכאוני. עכשיו אני בטוחה, אני כך מבינה, אתה יודע מה, אני לא בטוחה, אבל אני מבינה מתוך ברנר שכשהוא נמצא בשיח הלאומי, ביחס לאובייקט מסוים של ממשות, למשל החיים היהודיים, או למשל התנועה הציונית, אז הוא בהחלט אדם שהוא בהחלט שוקל את הדברים במובנים של מה נכון ומה לא נכון, מה צודק ומה לא צודק, ואני גם יכולה להראות את הדבר הזה, ועשיתי את העבודה הזאת, זה לא נכנס לכאן בגלל הגבלת הזמן, אני יכולה להראות את הדבר הזה בתוך המכתבים שמהם ציטטת, ובצדק ציטטת, זה ממש כתוב שם, ואני מוכנה ש... בוא ננצל את ההפסקה ונעשה את זה. תודה רבה.